היי hey, חברים, מה קורה? מדבר לידו רוזנטל, הבעלים ומייסד של קורס ה-eBay הזול במדינה, VIP דרופשיפינג, וגם הבעלים ומייסד של קבוצת הפייסבוק eBay דרופשיפינג, ייעוץ והכוונה להצלחה, והיום אנחנו בשיעור סופר חשוב שהולך להסביר לכם למה בכלל למכור ב-eBay, למה דווקא eBay, למה לא שופיפיי, למה לא אמזון, למה זאת הפלטפורמה האידיאלית בשבילנו, ובכלל על e-commerce, מסחר אינטרנטי באופן כללי, האם זה בכלל תחום שכדאי להיכנס אליו, או שבכלל צריך וכדאי להישאר במצב העכשווי של היום, שזה בעצם עסק פיזי ולהישאר עם הדבר המוכר. אז בואו נתחיל, חשוב להשתהיו אותי פה עד הסוף. אז קודם כל, הקהל יעד הוא פשוט עצום, של מלא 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 לקוחות פוטנציאליים, יש 182 מיליון קונים רשומים ל-eBay, קונים מ-190 מדינות שונות ברחבי העולם, ממוצע חיפושים יומי של 250 מיליון מוצרים ממש ממש מדי יום באיביי, 100 מיליארד דולר מחזור מכירות שנתי, וב-2019, אנחנו בדיוק עכשיו מקליטים את זה בתחילת 2020, את הוובינר הזה, היו 1,300 מיליונרים חדשים באיביי. אז אני חייב להגיד לכם את זה באמת בשיא הכנות, יש פה כסף, יש, לא חרטה, תפתחו את הראש שלכם, תבואו עם ראש פתוח בוובינר הזה, כי זה מאוד מאוד חשוב לצאת מכל הדברים המקובעים שחייתם בהם עד היום. העתיד הוא אי-קומרס, אז בואו נמשיך הלאה ותבינו את זה ביחד איתי. אז באמת הפוטנציאל עצום בתחום הזה, העסק יכול לנוע באופן כמעט פסיבי לחלוטין, ניתן לעבוד מכל מקום בעולם, אפילו במהלך חופשה, כל מה שאנחנו צריכים זה רק לקחת לפטופ איתנו, לחבר אותו לאיזשהו וי-פיי אזורי, וניתן פשוט לעבוד בכל מקום, אפשר אפילו לחבר את זה לאינטרנט של הפלאפון, ופשוט להתחיל. אני יכול להגיד לכם שאני אישית בקיץ, יוצא אחת לשבוע, ופשוט הולך לעבוד מהים, לראות את הנוף ולעבוד ככה, כי פשוט כיף לי, ואני לא מוגבל, אין לי מגבלת זמן. זה היופי פה, אני גם אדון לעצמי, אני יכול להגיד לכם שאני היום קמתי בבוקר, בלי בוס, בלי אף אחד, בבית שלי, במשרד שלי בחדר, פתחתי את המחשב, התחלתי פשוט לעבוד על פי הלוז שאני בעצמי ייצרתי לעצמי, זה היופי הגדול פה, גם אנחנו בעצם מורדים לעצמנו לחץ יום יומי, ועצם זה שאין לנו בוס כבר פה, יתרון פסיכי. יתרון שני, גישה לתפוצה ענקית של מאות מיליוני קונים ברחבי העולם, שליחת מוצרים ללקוחות שלכם, מבלי לגעת בכלל באריזה, שתבינו. אנחנו הולכים להשתמש בחברות שולוח הכי גדולות בעולם, והן הולכות לשלוח בשבילנו את המוצרים. חשוב להדגיש, אנחנו לא נלך לדואר ונחזור ונלך ונחזור, לא. אנחנו צריכים להיות עצלנים ויעילים. תוכנות יעשו בשבילנו את הכל בצורה אוטומטית ופסיבית. וזה גם שוק מתפתח, זה שוק הכי מתפתח בעולם, ולדעתי התחום היחיד בעולם, שבאמת באמת מטפס כל שנה בצורה עקבית, היום הוא מגיע כבר קרוב לטריליון דולר בשנה, בתחום האי-קומרס בכלל. ובאמת באמת לתחום הזה אין סוף דלתות והזדמנויות עסקיות שהוא פותח לכם. אני יכול להגיד לכם שהתחלתי ב-eBay דרופשיפינג רגיל, ומשם אני כבר התגלגלתי לכל כך הרבה דברים ש-eBay מעורב בהם, וכל כך אז פשוט פתח לי את הראש בצורה מטורפת, ואני יכול להגיד לכם שבאתי כאחד שהוא טכנופוב, לא ידעתי מה זה קונטרול F, קונטרול C, קונטרול V, אני בקושי ידעתי להקליד, אני כאילו אמיתי, אני, אומנם האנגלית שלי טובה ואינטליגנט, אבל הייתי ממש טכנופוב. אז בואו נמשיך הלאה, אנחנו בואו נרצה, יותר נכון לא בואו נרצה, יותר נכון בואו נראה לכם באמת, שגם גופים גדולים בדקו, שזה לא חרטה. בכוונה אני מדבר איתכם באמת בגובה העיניים, חשוב לי שתבינו שאני באמת באמת אוהב אתכם ורוצה בטובתכם. אז ככה, אי-מרקטר, המסחר המקוון ברחבי העולם צפו להסתכם ב-2019 בסכום C של 3.5 טריליון דולר, העלייה של 20.7% לעומת 2018. עד 2023 הדוח מעריך שהיקף המסחר יגיע כבר הלך קרוב ל-6.5 טריליון דולר. אתם מבינים בכלל איזה נתון מדהים, וזה גם גוף גדול, ציבורי, שאמר את אותו אמירה, ואני חייב להדגיש לכם את זה, אף פעם לא היה זמן טוב יותר
להיכנס לעסק באי-קומרס, כמו עכשיו אי-קומרס, שוב, למי שלא יודע, זה בעצם מסחר אינטרנטי, זה בעצם שם כללי. אם לא תיכנסו עכשיו, תחשבו שעוד 5, 7, 10, 20 שנה, סתם אני זורק, השוק כבר יתחיל להיות מוצף. אתם מבינים את זה? ולכל אחד כבר יהיה סוג של מיני נדלן בפני עצמו, ועוד חנות, ועוד חנות, ועוד חנות. וככל שהזמן עובר, הקונים עוד יותר גדלים, ועוד יותר גדולים, וזה נהיה עוד יותר ועוד יותר בתרבות, לצרוך דרך קנייה אינטרנטית. אז חבל לכם, פשוט, על הזמן, אתם צריכים להיכנס כמה שיותר מהר, תעשו לעצמכם טובה, אתם תפספסו את הרכבת, ועוד 5, 10, 20 שנה תגידו, בונה, אני אכלתי להיכנס לתחום הזה, אני אכלתי להיות מסודר, והיום אני אוכל את הלב, אני לא רוצה שתגיעו למצב הזה. עוד סקר של גלובס, בכל 2 שניות נמכר מוצר על ידי מוכר ישראלי באי-ביי, ושימו לב, זה היה ב-2016, היום אנחנו כבר ב-2020, ומן הסתם זה רק גדל וגדל וגדל. בוא נראה, ב-2016 מכרו ישראלים 15 מיליון מוצרים באי-ביי, מספר הסוחרים הישראלים באי-ביי עומד על 30 אלף. יש פה בארץ, רק ב-2016 היו 30 אלף סוחרים, ועבור 8,000 מהם זהו מקור פרנסה עיקרי, וגם אני נמצא ביניהם. היום אני מעריך שהמספרים כבר גדלו. חשוב לי להגיד לכם, אל תירתו, אין באמת הרבה תחרות, כי היחס בין כמות המוכרים לכמות הקונים, הוא יחס ענקי. ענקי, פשוט פשוט ענקי, ככה שיש מקום לכולם. לא חסר ספקים, לא חסר ספקים ייחודיים, לא חסר כלום, ואני יכול להגיד לכם שכל שבוע, כל יום נוצר מוצר חדש בעולם. אז ככה שיש מקום לכולם, ויותר מזה חשוב לי להגיד, מי שלא לומד בקורס eBay ברמה גבוהה, אמנם הוא יעלה מוצר לאי-ביי, אבל הוא לא באמת יהיה מתחרה בכם, כי הוא לא למד כיצד לעלות מוצרים ברמה הגבוהה ביותר, כי גם זה דבר שהוא בפני עצמו חייב להיות דבר מושלם, על מנת שבאמת נצליח באי-ביי. מספיק שפרמטר אחד לא יהיה מושלם, אנחנו לא נצליח באי-ביי, לכן אנחנו נהיה חייבים לקחת קורס שיעזור לנו. אז בואו נמשיך. עשור ההזמנות, הדואר חושף כמה באמת אנחנו מזמינים ברשת. בנתונים שפרסמה חברת הדואר ישראל עולה כי מאז תחילת העשור ועד סופו, זינקה כמות החבילות המוזמנות בחול ב-370%. זה פשוט מטורף. פשוט, פשוט, פשוט מטורף. ואם אנחנו כמדינה שלא הייתה רגילה לקנות מוצרים באינטרנט עד לפני כמה שנים, היום זה כבר עניין שבשגרה, ומן הסתם כל העולם באותה מגמה, וזה פשוט מטורף. מדגיש שוב, צריך להיכנס לתחום עכשיו, לא לחכות לזה. אז עכשיו בואו נעבור בעצם לסוגיה שהיא מאוד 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 מעניינת, למה דווקא לפתוח עסק אינטרנטי ולא פיזי? אני רק שנייה אחת רוצה לראות שבאמת ההקלטה קורית, הכל בסדר, מעולה. עכשיו, צורת ההתנהלות היא פשוטה, וקלה יותר מאשר בעסק פיזי. להבדיל מעסק פיזי, פה הכל בכמה קליקים פשוטים. יש פה מערכות אוטומטיות שפשוט עושות לנו את רוב העבודה, והופכות את העסק הזה לכמעט פסיבי לחלוטין. אני אתן לכם ממש נגיעה קטנה, כי אנחנו הולכים לדבר על זה בוובינר הבא, שהולך להתעסק בבדיוק מה זה דרופשיפינג, ואיך השיטה הזאת פועלת, אבל באופן מאוד מאוד קצרצר עכשיו, אני אגיד לכם, יש תוכנות שנקראות מוניטורים, ועוד כלים אחרים שיכולים פשוט באופן אוטומטי לשלוח הודעות לקונה, להוציא מספרי מעקב בצורה אוטומטית, לתת פידבקים בצורה אוטומטית לקונה, להוציא הזמנות בצורה אוטומטית, לשנות מחירים וסטוקים בצורה אוטומטית, להעלות רווח, להוריד רווח, התממשקות של עובדים אפילו וירטואליים שנמצאים ברחבי העולם, במדינות עולם שלישי, שעולים אולי $2, לא באמת קשה לנהל את זה, וזה כל כך זול ביחס לעסק פיזי. תתחילו לשנות חשיבה. שימו לב, שוב, עוד יתרון, סביבת העבודה שלנו היא אשכרה בכל מקום שיש לנו חיבור לאינטרנט, וזה הכל. קחו לפטופ, תדליקו את האינטרנט, תחברו וביי. ואפשר לעבוד מהבית, אפילו תוך כדי חופשה, וזה אשכרה כל מקום בעולם. אין עבודות כאלה בשום מקום בעולם. אני יכול להגיד לכם שאני מודה לקדוש ברוך הוא כל יום שזיכה אותי להגיע לעסק הזה.
זה פשוט, אני מרגיש נס עצום שאני פה בתחום הזה בכלל. יתרון שלישי זה העתיד, העסקים הפיזיים, ככל שהשנים עוברות, קטנים וקטנים וקורסים, לעומת העסקים האינטרנטיים שגדלים בצורה יציבה מדי שנה. בארצות הברית בלבד הייתה עלייה השנה של 62%. זה מטורף, וזה רק בארצות הברית, זה לא בעולם. אני יכול להגיד לכם שבאמת אני רואה המון עסקים פיזיים קורסים. אנשים אומרים, טוב, יש לי זה יותר זול באינטרנט, אני חבל לי פשוט ללכת עד לחנות, לבזבז דלק, ללכת לחזור, למדוד, בין אם זה בגדים, בין אם זה רהיטים, לא יודע מה. כל מה שאתם קונים, אנשים יעדיפו פשוט לשלם לאנשים באינטרנט, על מנת פשוט להימנע, אנחנו עצלנים. ושימו לב ליתרון, לדעתי בין הכי גדולים ורציניים, שכירות בעסק אינטרנטי היא מזערית פי כמה וכמה מאשר בעסק פיזי. שימו לב. אנחנו עכשיו בעצם עברנו, אני עשיתי בעצם ציור מהחשבון eBay שלי, על מנת לבדוק את עלות השכירות ב-eBay לחנות. בוא נעשה סתם לצורך העניין, אני לא באמת יודע את זה במיליון אחוז, אבל סתם בסינמה סיטי, בראשון לציון, שכירות עולה באזור 34 אלף שקל. סתם אני זורק משהו באזור הזה לפי מה שהבנתי, אל תחזיקו אותי במילה. על חנות פיצית, סתם איזה קיוסק קטן בתוך סינמה סיטי, או איזה חנות צעצועים קטנה, שלא לדבר על הארנונה ועל החשמל ועל העובדים וכל כך הרבה התעסקות ושעות של עבודה ולקום מוקדם בבוקר ולחזור מאוחר בלילה. פה בוא ננסה לנתח. יש ב-eBay בעצם 5 סוגי חנויות: סטארטר, בייסיק, פרימיום, אנקור ואנטרפרייז. כל חנות היא מורכבת מעלות שנתית או חודשית. שנתית זה הגדול, חודשית זה הקטן, ולכל חנות גם יש בעצם עלות שונה. בסדר? חנות סטארטר עולה, יודעים מה, בוא נלך לעלות השנתית, $4.95 בחודש, בייסיק, $21.95, פרימיום, $60 בערך, בוא נעגל, אנקור, $300, ואנטרפייס, $3,000. עכשיו בוא נראה כמה מוצרים באמת זה נותן לנו, על סטארטר 100, על בייסיק 250, על פרימיום 1,000, על אנקור 10,000 מוצרים, ואנטרפייס 100,000 מוצרים. תחשבו, מה זה 100,000 מוצרים? זה אשכרה, זה כמו רמי לוי, זה כמו סופר ענק שיש לכם, שמין הסתם ככל שתעלו יותר מוצרים, הסיכוי שתמכרו גדול יותר, והכנסה שלכם תגדל מן הסתם. שימו לב, 10,000, תכלס, $3,000 בחודש, נגיד, 12,000 שקל בחודש, בוא נעגל, זה השכירות החודשי שלכם לחנות eBay, ל-100,000 מוצרים. לעומת זאת, פתחו קיוסק, זה משהו קטן, באיזשהו קניון מסוים, או מקום פינתי, אתם צריכים לקום מוקדם בבוקר, לחזור מאוחר בלילה, לשלם שכירות פי 3 לפחות באזור הזה, ולא יהיה לכם את אותה כמות מוצרים, ולא יהיה לכם אותו זמן ואותו כמות השקעה שיש לכם על עסק פיזי. זה מטורף. עדיף לבן אדם להיות עם עסק אינטרנטי ולא עם עסק פיזי. גם אם אותו בן אדם מרוויח מיליונים, אבל הוא לא רואה את המשפחה שלו מרוב עבודה, זה לא שווה לו כלום בחיים אם הוא לא זכה לראות את הילדים שלו גדלים, להיות עם אשתו, להיות עם החברים, או כל דבר, אם רק באתם פה לעשות כסף. אנחנו באים פה גם לעשות כסף וגם לחיות כמו שצריך. אני יכול להגיד לכם שאני למשל קם בבוקר, שותה קפה, רואה קצת טלוויזיה מאתמול, עובד בשעה מסוימת, הולך למכון כושר, יוצא עם חברים כמעט כל יום, בזכות זה שיש לי פה משהו פסיבי, משהו ש אני לא חייב להיות בנוכחות שלו 24/7, בזכות כלים שפועלים בצורה אוטומטית כל הזמן, וגם בזכות עצם זה שהשכירות פה היא מזערית לעומת עסק פיזי בחוץ. ואני יכול להגיד לכם דרך אגב, שגם עם חבילה של סטארטר ובייסיק ניתן להגיע לרווחים מאוד גדולים ב-eBay, במידה ואתם באמת יודעים לעבוד נכון, שזה העלות ממש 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 קטנה. אז בואו נעבור לשקופית הבאה. אז למה דווקא eBay ולא פלטפורמות מסחר אחרת? תחשבו שנייה, אפשר להיכנס לשופיפיי ולאמזון. סבבה, הרבה אנשים שאלו אותי, האם כדאי שופיפיי, האם כדאי אמזון? אז בואו נראה. ב-eBay אין צורך בהשקעה כספית. במותג פרטי באמזון או בחנות שופיפיי חייב להשקיע כמה אלפי דולרים טובים בכדי להתחיל. ב-eBay, אם העלינו מוצר והוא לא נמכר, לא נורא, מה אני מחד חדש? באמזון העלינו מוצר ולא נמכר, הפסדנו סטוק שלם
בשווי אלפי דולרים. באמזון אנחנו צריכים בעצם לקחת איזשהו private label, מותג פרטי, לדבר עם ספק בסין, לעשות inspection, זה בעצם בדיקת סחורה, לעשות חקר שוק מעמיק מאוד מאוד מאוד, כי התחרות באמזון היא פסיכית, והסטוק עצמו יעלה לפחות, לפחות במינימום של המינימום, זה מההצעה שנתנו לי לפחות, 3,500 דולר. עכשיו, העליתם, שלחתם, עשיתם את כל הפרוצדורה הזאת, השקעתם כסף, זה הגיע לאמזון, לא בטוח שתמכרו, ואם זה באמת לא נמכר, הפסדתם המון כסף. eBay, שום התחייבות או שום דבר, העליתם, עשיתם דרופשיפינג, אתם לא באמת השקעתם כסף. ב-eBay, להבדיל מעסק פיזי גם, זה עוד נקודה שעולה לי גם עכשיו, בעסק פיזי אתה צריך להשקיע השקעה כספית גדולה מאוד בתור התחלה, ורק לאחר שנה, שנה וחצי במקרה הטוב, אתה רק מתחיל להחזיר את ההשקעה. פה אין השקעה, אנחנו לא משקיעים על סטוק אף פעם, וגם באמת בסרטון הבא אנחנו הולכים באמת לדבר על שיטת הדרופשיפינג, שמראה לנו שלא צריך להשקיע שקל אחד על מנת להתחיל בתחום הזה, וזה פשוט מטורף. שימו לב, באיבי התנועה זורמת כל הזמן, ללא צורך בהשקעה של כסף על הזרמת תנועה. אז אנחנו בעצם נמצאים בקניון גדול שיש קונים, ואנחנו פשוט מזמינים, מביאים להם מוצר בהתאם לדרישה שלהם. בשופיפיי אין תנועה, זה מקום מת. אנחנו צריכים לייצר בעצמנו תנועה, על ידי קידום ממומן באיבי, סליחה, בפייסבוק, באינסטגרם, פינטרסט, טוויטר, גוגל אדס, כל כך הרבה דברים, שנצטרך לשלם הרבה מאוד כסף, שרק להזרים תנועה, ואם אנחנו בכלל לא מקצוענים בזה, ברמה הכי גבוהה, אנחנו גם לא נצליח למכור, כי זה פשוט עלויות גדולות, גם באמזון וגם בשופיפיי, אז מי שבאמת רוצה להתחיל, אני שיתממליץ לו להתחיל באיבי, באיבי זה הגן ילדים, תתחילו שם, ואז שיש לכם כבר הכנסה פסיבית גדולה ויציבה, כמות חנויות יחסית גדולה, ובאמת הכל יציב ופסיבי, אז אני ממליץ לכם כן להשקיע באמזון, להשקיע בשופיפיי, כי הם כן תחומים מאוד מאוד רווחיים, אבל לא בתור התחלה. תבואו לגן ילדים שזה איבי, לאחר מכן לתיכון שקשור שופיפיי, ולאחר מכן אוניברסיטה שזה כבר אמזון. זה לדעתי הדרגות קושי פה. אז באמת באמת בשיעור הבא אנחנו הולכים ללמוד מהי שיטת המסחר המהפכנית ביותר בעולם, הדרופ שיפינג. חשוב לי מאוד מאוד שתמשיכו איתי לסרטון הבא, זה הולך לשנות לכם את החיים במידה ובאמת תקשיבו לכל מה שאני אומר לכם, אז בהצלחה לכולם וכל מי שמעוניין לשמוע על הקורס האיבי המתקדם שלי, כרגע אנחנו בקורס המתחיל, הוא בסך הכל עולה 597 שקלים, המחיר הכי זול בארץ בהתחייבות, אתם יכולים גם לבדוק את זה, אני היחיד בארץ שגם אומר את המחיר שלו, אם אתם תשימו לב בפנים ולא שולח נציג מחירות ש... יתחיל לחפור עליכם כל היום, אתם מוזמנים לסמס לי למספר 050-661-4332, או בכלל גם בלי קשר לקורס, וכל ייעוץ חינמי לחלוטין בנוגע לחשבון האיבי שלכם. אז אני הייתי לידור, שיהיה לנו המון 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 בהצלחה, ואנחנו הולכים להיפגש בסרטון הבא, שהולך לדבר על דרופשיפינג.